שהייתי ילד, אבא היה מוסר שיעור. היה שיעור מאוד מאוד מעניין. עמוק ומעניין, משולב מאוד. והרבה אנשים. והיה יהודי אחד, שהיה כל ערב מגיע בסביבות 8. השיעור היה מתחיל מ-4. היה 5 שעות. ותמיד שהוא היה מגיע, הוא היה עוצר 70-80 איש כבר. והיה מברך את הרב 2-3 דקות. וכל הרב היה עוצר את השיעור, הוא אומר אמן לכל הברכות שלו. איש מאוד פשוט. בקושי ידע כרוך טוב. יום אחד אמרתי לאבא, אבא זה ביטול תורה. למה הוא מפסיק? ולמה אתה מפסיק? אולי שיברך אותך אחר כך. אמרו לי, תקשיב טוב. האיש הזה בחיים שלו לא פגם בנושא של ברית קודש וככה וככה. כל מה שהוא אומר, אותו רגע בשמיים אומרים אמן. אף פעם לא אמר לי זה על אף אדם בעולם. מכל מה שהוא אומר, אומרים אמן אחריו. מה שהוא יגיד בפה שלו, אומרים אמן. וברכה יוצאת מהלב. ברכה זה לא מתוזמן. ברגע שזה בוקע לו מהלב, אותו רגע לעצור להגיד אמן. זה היה מפליא לראות כל מה שהוא אומר היה קורה. זה היה מפליא לראות את זה. זה היה פלא פלאים. אתה רואה שיש דברים כאלה. היום אחד הוא היה עובד, וזו עבודה מאוד פשוטה. היה ערב חג סוכות, באמצע עבודה הרגיש חרחורת, הלך הצידה לאיזה ספסל ישב שמה, נרדם וזהו. ככה נקבע הפטירה שלו. היה בצד הדרך. פתאום במשפחה שלו, ראו שלו בא הביתה, הגיע 2 בצהריים. מחפשים אותו, ראו אותו באיזה ספסל רדום. לפני סוכות קראו אותו, לפני החג. ישבו בערך 4 שעה עליו וזהו. יש אנשים שהם טרם יקרו עניינה, הם זכה לזקנה וסיבה טובה. ויש אנשים יכולים 30 שנה לצעוק. נשאול למה? יוצא לנו שככל שאדם יותר שותף עם השכינה, היא גם שותפה איתו. אתה יודע, שותף חולק גם בדיבידנדים, גם ברווחים של החברה. וככל שאדם עסוק יותר בכבוד השם, כבוד התורה, כבוד השכינה, השכינה מחזירה לו.